שלום שלום ובוקר טוב. עכשיו זה משהו שכולם חיכו לו, אנחנו הולכים לפאקסר. זה איזה שעה להגיע לשם ו-20 דקות גם ללכת ברגל, אז זה יהיה די נורא. אבל היי, פאקס! כן. וואלק, טיפקר, טיפקר. תשמע, כתבו בטוויטר, אני אשים את הטוויטר הזה עכשיו על המסך, הם פתחו פה לשטן ואמרו שיהיה סופת שלגים, כמו שנה שעברה בפאקס. מה אתה חושב על פתיחת הפה לשטן הזאת? אני חושב שלא יהיה, הכל יהיה בסדר. בסוף, את תראי. פלג חזר הביתה כי הוא שכח להביא את הדבר הכי חשוב. זה הבדג'ס לכניסה, זה כמו כרטיס, רק שזה גם סוג של טאג. הוא לא הביא את הבדג'ס שלו, אז הוא לא באמת יוכל להיכנס. אני הולך בינתיים לחכות לו בתחנה עד שהוא יחזור עם הבדג'ס. פלג, עוד כמה זמן יש לנו ללכת עכשיו? 20 דקות. 20 דקות הליכה. ואנחנו הולכים להצטרף אליהם. אנחנו נכנסים לאקספו הול. פלג, מה אנחנו הולכים לנסות? G-Fuel. כמו קינסטן. We're at the G-Fuel office. טוב, הייתי בתור לפגוש סטרימרית שאני אוהב. הייתי בין הראשונים בתור והיה עוד מלא בזמן. אז הלכתי לשירותים. אז חזרתי, פתאום התור היה מפוצץ, והוא היה ריק קודם. אז אמרו לחזור ב-2.45, זה מתחיל עכשיו, סוף 2.39. מקווה שאני אפגוש די, אולי אני אתן לי איזה משיגה, איגן, תכונים בהמשך. כמו שראיתם בווידאו הקודם, אם הוא עבד בכלל, אני מאוד מאוד מקווה שהוא עבד. אני פגשתי את פוקי בסוף, אחת מהסטרימריות האהובות עליי. עכשיו התיישבתי לאכול, אני שוב פעם אפגוש את פלג עוד רגע. פאק, הלב שלי על איזה 120. קיבלתי קוד לסקין מליג, הביאה לי קוד לסקין מליג. וכן, תכונים בבקשה. קרה, הוא בלש, אוקיי, הוא הזה. וזה כמו במשחקים של טלטייל, שיש לך בחירות ואז זה משפיע. אז כאן אתה כזה חוקר, מוצא אבידנס, זה הדמו. Subscribe to Offline TV. Yeah. Offline.tv.id/merch, baby. אוקיי, חבר'י, עדכון, קניתי את ה-M40X, אוזניות שנורא נורא רציתי והיה פה במבצע משהו טוב, זה פלג. עדכון לסוף היום? אני אוהב.
אנחנו רעבים, אנחנו נלך לאכול. בסוף הצלחתי לפגוש את היוטיוברית שהסרטון איתה נמחק והספקתי לצלב איתה ועכשיו אני שמח. היה יום ממש ממש מגניב, לא יודע אם נותר לי כסף לקנות לעוד מחר דברים ואני בטח בכל זאת הוציא, צריכה אימא. וכן, אנחנו נלך לאכול. כן, זה פרצוף שלוחם לאחר היום הקשה שלו. אז כן, תיקונים בהמשך. טוב אנשי האינטרנט! יום שני של פאקס, התחלתי כבר לארוז, מחר אני חוזר, לא, מחר בעצם אני לא חוזר ללונדון, מחר אני כן חוזר ללונדון, אני לא נוסע לארץ, שזה הפעם אשכרה, יהיה טיסה לבד, בהצלחה לי עם זה. פלג ב-outfit of the day. וכן, נתראה בפאקס. יום האחרון. אין נהדר, אני אוהב את הטיק של פארג'ו שקיבלתי. כן. ניצחנו, והיה מדהים. פלג והיה ניצח. והיה מותר לנו רק להשתמש ברכבים ובקרוסבוז, אז היה מדהים. פלג ניצח בפאבג'י וזכה בטיק. לי, הסטרימרית, לא הכי אהובה עליי. אני פגשתי איתך בערך את כל הסטרימריות האהובות עליי בפאבג'י. בסטרימריות. מה? הרבה סטרימריות. מלא. לא, אני פגשתי כאילו את... בערך את כל אלה שאני הכי אוהב. אז פגשתי את מלני מק, היא זרקה לי את הביני הזה של פייסבוק, ואז... זה נראה פאקינג דופ עם התיק הזה. כן! צ'ק מי סנג. ואז זרקו לי ולפלג חולצות של פורטנייט. וקיבלנו בדיוק את המידות על חולות. כן, זה שוי, קיבלנו את המידות על חולות בדיוק שלנו. אני קיבלתי לארג' ואני מדיום בכללי. לא נורא, אני קיבלתי בדיוק את המידה שלי, זה מה שהיה הכי הזוי בשבילי. אבל מילא... פלג הזה עשה פאק דה פוליס אדיר. פלג, ספר לנו מה עשית. רגע, מה עשיתי? כן, תראו, תקשיבו. זה לא סתם תיק של פאבג'י. זה גם תיק של פאבג'י שיש בו. חולצה של פורטנייט, כאילו, אז... וכן, לא תיעדתי נראה לי עד כדי כך הרבה היום. אז סליחה על זה. כן. אני אנסה לשחרר... חיכינו שעתיים בשביל להצטלם באוברול. וואי, כן, אני אשים את הקטע הזה פה כדי שתבינו על מה אנחנו בזבזנו שעתיים לחכות בתור. זה כל כך חשוב עכשיו, זה כל כך קשור לליבי עכשיו. כאילו... אתה מבין? מה, קטע וידאו? כן, כן, גם לי. כי זה לקח שעתיים. אתה יודע מה הכי תסכל אותי? מה? שהוא יצא סופר קרינג'י, אוקיי? אני אשים אותו עכשיו על המסך, פה, מעל האצבע שלי, חג מעל אצבעי, אולי בלופים? החצבע קשת של הנזו. הקשת הייתה כבדה. מילא. Holy fuck. תשמע, גם הזה של ריפר היה כבד. מה, באמת? כן. כאילו, זה היה אחד המביכים, אני באתי לעשות ככה, כאילו, פלו. ואז זה כאילו,
זה כמו כאילו... ואז זה יצא לך כזה, איתי... לא, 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 זה יצא לי כזה ככה, זה יצא לי כזה... כי זה פשוט היה כבד, אז כאילו, רציתי לעשות כזה מגניב כזה... אבל זה לא, בגלל שזה פשוט היה כבד, זה היה כזה... אולי אני אחזור שינה הבאה אם אני אעשה מספיק קייסים. בלי להבטיח כלום כדי שאז לפלג יהיה זמן, כי הוא... כדי שהוא יחזור לאהוב אותי עד אז. וכן, תקונים בהמשיך. מה זה היה? קניתי קוקו. מזל טוב לבת מצווה. הנה אישה, אם מילאתי את מה שהבטחתי, אז נתראה נראה לי בחזרה בבית של פלג. והנה עוד קצת בירול אם הצלחתי לתפוס. I like to